מוני, קורצ'אק כבר לא היה כאן, הם לא חפפו אחד את השני, למרות שאני בטוח שהם היו מוצאים חיבור. הבניין שמעלינו זה אחד הבתים הראשונים של עין חרוד, אבל לא מהראשונים ביותר. כמו אני חושב, ככה מאמצע שנות ה-30, והוא נבנה כבית המוסדות של הקיבוץ המיוחד, וכשמסתכלים על הבניין הזה, הוא משקף יותר מכל את איך עין חרוד תפסה את עצמה. סיפרתי לכם שקורצ'אק הגיע לכאן בעקבות שטפה, וסטפה הגיע בעקבות פייגה. כאילו זה באופן אקראי הם הגיעו לעין חרוד. אבל כשבודקים את זה יותר רחב, אנחנו רואים שהמון אנשים, כמעט כל אישיות שהגיעה לארץ, מבקרת בעין חרוד. וכשביטגייט מחפש מקום להקים את המפקדה שלו, לא סתם הוא מגיע דווקא לעין חרוד, כי עין חרוד רואה את עצמה ניתן לכם דוגמה. יש למעלה, אנחנו חנינו מעל בית שטורמן, אבל יש עוד מוזיאון אחד שם, נקרא המשכן לאומנות. זה המוזיאון השלישי בארץ בכלל, והראשון שנבנה כמוזיאון. הראשון זה בבצלאל בירושלים, השני בתל אביב, השלישי בעין חרוד. זה דרגת החשיבות, לפני חיפה. תל אביב, ירושלים, עין חרוד. ככה הם רואים את עצמם. וזה בית המוסדות של הקיבוץ המאוחד. הקיבוץ המאוחד, לפי חזונו של אבי, זה משהו רחב, משהו עצום. אבל כיוון שיישוב חקלאי צריך להיות מוגבל בסופו של דבר בגודל שלו, כי צריך גישה לאדמות, אז הרעיון היה לשלוח קיבוצי לוויין, יגור, ליד חיפה או רמת רחל או תל יוסף, אפילו המון המון קיבוצים של הקיבוץ המאוחד, שהמרכז שלהם הוא בעין חרוד. בהתחלה אפילו חשבו שהכלכלה תהיה משותפת עם ראיית חשבון משותפת, אבל את זה בסופו של דבר הפריטו. אבל בית המוסדות הזה, קומה עליונה שלו היה משרדים, קומה שנייה היה שם חוג למרכזי הכשרה של מרכזי משק, וקומה תחתונה, הדבר החשוב ביותר, בית דפוס. אם צריך להפיץ את המשנה, צריך שיהיה בית דפוס. שנות ה-40 כמובן שכל המוסדות האלה עברו לתל אביב, אבל זה חשוב לעניין של קורצ'אק להבין איזה חשיבות הייתה לעין חרוד, גם בעיני עצמה וגם באופן אובייקטיבי.